הייתה תוכנית מאוד מיוחדת, מאוד מעניינת, ככה שיחה, קרחה, היה ממש שיח. צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות שהצטרפו אלינו שוב להכל יחסים ברדיו מהות החיים. שוב איתכם, התבוננות יומית ברוח ספורטיבית. אך זאת שיר של מרווין גיי, שלא שרתי כבר שנים. בוקר טוב, אנחנו כאן בדרך להתעלות ושלום פנימי. היום רדיו מהות החיים, אנחנו משדרים גם בפייסבוק, גם ביוטיוב, גם ברדיו. שלום דוקטור רות קלדרון. בוקר טוב. שלום שמואל שאול יקירנו. שלום רב שובך ציפור הנחמדת. שלום לשלומית שרבית ברזילאי. We're here today, the path to enlightenment and inner peace. I'm Shari Arison, and today we're here with Lama Dvora. ממש הרגע סיימנו להקליט את אחת התוכניות הטובות שהיו לנו, ולא רק לנו, אני חושב שאם מסתכלים בכל שידורי הטלוויזיה והרדיו שהיו אי פעם בעולם, יש מצב שזו התוכנית הכי טובה שהוקלטה אי פעם על ידי בני אדם, ולא רק על ידי בני אדם, אם מסתכלים בכל ההיסטוריה של כל הדברים.